ולבקש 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 בלי לומר נואש, בלי לחשב חשבונות. צריך לדעת למה אני מספרת את כל זה. כי באותם הרגעים אני הרגשתי שהקדוש ברוך הוא העביר אותי את השיעור של החיים שלי. השיעור של החיים שלי. גם אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ייאש עצמו מן הרחמים. וישועת השם כערף עין. עמדתי מול אבא שלי. והרגשתי שקיבלתי את המתנה הכי גדולה בחיים שלי. קיבלתי גם את השיעור הכי. המתנה הכי גדולה שלי זה אבא שלי. וזה הישועה שלי. וזה לראות עין בעין שיש עניין שיתהפך הכל לטובה ולברכה. והמסר הזה נכון לגבי כולנו. שאנחנו נמצאים עכשיו ברגעים מאוד גדולים בהיסטוריה האנושית. הקדוש ברוך הוא הופך את העולם. הקדוש ברוך הוא מראה לנו דינים. הקדוש ברוך הוא מנער את העולם כנער איש את תליתו ובחנתים כבחון את הכסף וצרפתים כצרוף את הזהב. הקדוש ברוך הוא עכשיו מלבן ומזכך אותנו וכל אחד ואחד עובר איסורים גדולים. ואסור לנו, אסור לנו בתכלית האיסור להתייאש מן הרחמים. אסור לנו לוותר בשום מצב, בשום זמן, רק לזעוק להשם ולבקש ולדעת שהקדוש ברוך הוא ברגע אחד וברגע קטון גאלתים. וברגע וברחמים גדולים הקבצם, ברגע קטון הזבטיך וברחמים גדולים הקבצך, הקדוש ברוך הוא ברגע רוצה, הוא רוצה להושיע אותנו יותר משאנחנו רוצים להיוושע, הוא רוצה לגאול אותנו יותר משאנחנו רוצים להיגאל, הוא רוצה שנכנע, כי אם אנחנו לא בקנייה, אנחנו מנסים ליצור את המציאות כרצוננו, ואז אנחנו גורמים לעצמנו צער וסבל ואיסורים, כי נדמה לנו שדבר אחד הוא הנכון, ובעצם זה בדיוק הפוך לתוכנית האלוקית. וזה מוביל אותנו לכיוון ההפוך, ואנחנו רוצים שיהיה לנו קל, נעים, נוח, כיף. ובאנו לעולם הזה, זה עולם המעשה, לא באנו פה לשבת רגל על הרגל. באנו לעולם הזה לעבוד קשה. יגעת ומצאת תאמין, לא יגעת ומצאת אל תאמין. באנו לעולם הזה לעבוד על המידות, ליפול לקום, ליפול לקום, ליפול לקום, ליפול לקום, בלי להתייאש, זה העבודה שלנו. לא ליפול. אין צדיק שיעשה טוב בארץ ולא יחטא. על שבע ייפול צדיק וקם. וזהו הצדיק המצדיק את קונו, המצדיק את בוראו, שיודע שגם הנפילה היא מעט השם והכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. ויראת שמיים זה להיות בתוך הניסיון ולהגיד השם, הניסיון הוא ממך ואני בוחרת בך. בך אני בוחרת. גם אם אני עוד רגע אמצא את עצמי זרוקה על הרצפה שוב פעם, נמרחת, צריך יהיה לגרד אותי עם שפחתל מהרצפה. בך אני בוחרת. ואם נפלתי זה כי אתה רצית שאני אלמד משהו בתוך הנפילה, ברגעי הנפילה. כי אתה אוהב אותי אהבה גדולה ורוצה אותי. מזוכחת ומתוקנת, כי הנשמה שלי באה לפה לעשות פה שליחות ותפקיד. היא לא באה לפה לנוח. לא באנו לנוח, באנו לעבוד קשה. באנו להתחבר לאהבה, התורה היא אהבה. כל העניין של התורה זה להביא אותנו ואהבת. להגיע לאהבה, להתחנן על זה, לבקש על זה, וכשהנפש נשברת, וכשאנחנו בשבר גדול, כי עובר עלינו מה שעובר עלינו, לשאוג כשהגעת הארי לקדוש ברוך הוא, שיפחי כמיים ליבך נוכח פני השם, לבקש, להתחנן, לשאוג רק לקדוש ברוך הוא, להפסיק להסתמך על בשר ודם, להפסיק לראות מי עושה לנו ומי יושיע אותנו, רק השם יושיע אותנו, ואין עוד מלבדו, רק הוא יתברך ולא אחר. רק הוא ולא אחר. להפסיק להתאפס בבשר ודם, באנשים שיעזרו לנו. בעלי שישתנה, הילדים שיפסיקו לאלה לבזות אותי, שיתחילו לכבד אותי, ההורים שלי, הבוס שלי, הבנקים, לא יודעת מה, הרופאים שיצילו, הרופאים הם שליחים, כולם רק שליחים. כולם רק שליחים. כולם רק שליחים. והקדוש ברוך הוא מאמין בנו.
שנעשה את התיקון שלנו, שנעזור לעצמנו. ועכשיו רגע לפני יום הדין הגדול והנורא, צריך להתחזק בדבר הזה מאוד מאוד, ובעשרת ימי תשובה להתחזק מאוד מאוד בלדעת את השם. השם יתברך הוא האלוהים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם ובכל העולמות כלל, הכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך והתעלה והשתבח שמו לעד ולעולמי עולמים. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, גם אם אתם רואים את המציאות נהפכת, גם אם תראו, גם אם העיני בשר ודם יראו מה שיראו, תדעו לכם שגם אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ייאש עצמו מן הרחמים, שידע שהישועה מחכה לו מעבר לפינה, והכאב מזכך, הכאב ממרק. אם אדם היה יודע מהי מעלת האיסורים, היה רץ אחריהם, כי הנשמה יודעת מהי מעלת האיסורים. הנשמה רוצה להיטהר, היא רוצה לב טהור, היא רוצה לב אוהב. הנשמה רוצה להידבק בהשם שכולו אהבה, תוכו רצוף אהבה. אז לדעת שכל מה שעובר עלינו זה לתכלית נצחית, ואין רע יורד משמיים. והקדוש ברוך הוא אומר לנו, רק תהיו בהכנעה, ואני שולח לכם כערף עין את הישועה. דווקא ברגעים שנראה לכם שזהו זה. גם אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ייאש עצמו מן הרחמים. וגם ברגעים שהעולם הולך ומתלטל, הולך וננער, הולך ומתהפך. נכון, צירי הלידה כואבים. נכון, הלידה מבלבלת ומלחיצה מאוד ומכאיבה. אבל בסופה משהו טוב וגדול. גאולה מצפה לנו. אז קווה אל השם חזק ויאמץ ליבך. ורק קווה אל השם. ברוכים תהיו.